לולי, יופי. לולי, אתה כמו בן אדם טוב. מה אתה אומר על זה? מישהו ראה את זה, נעשה את זה עכשיו. לולי, להתכונן שוב. לולי, לולי, אני מקליט עכשיו? רשום לך, מצלם? כן. לולי, בוא. בוא. תאמין לי, מה אתה אומר עליו? על הראש שנקרא בוער התוכי. בוא לפה, בוא. איזה יופי. לולי, לחזור למקום. יאללה, לולי, לך הביתה. אולי נתעשר. לולי, לך הביתה. לולי, להתראות. כנס לכלוב. ביי. ביי, אתה רוצה לחזור עוד הפעם? תעשה סיבוב, לולי. אפשר לעלות את זה, בחיי. זהו, סגור. לא עוד סיבוב. לולי, אתה לא, זה היה מוכן? אופי. לולי, יאללה, קדימה. בוא לסיפור. שב לו על הראש. חמוד. שלום. שלום לך. כאן נהיה ובאלה מבולבל, אתה דארטן. רואה? אני חייב לשלוח את זה לדודי. לולי, לחזור למקום רגע וקפיצת ראש. לולי, יאללה. לחזור למקום, קדימה. שלום. ביי ביי. שלום. לולי, לולי. יאללה, סגור. רגע, אחד על הראש אני רוצה. אל תקרא לו, יבוא לבד. לא, אבל לולי. תעשה עצירה, שזה יהיה קצר, תוכל לעלות את זה, אחר כך ארוך לא אפשר לעלות.